מה קורה צופי יוטיוב וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של GTV. טוב, בסרטון היום אני אסביר לכם איך לעשות חליפה כזאת עם חייזאת, חליפת מודרים שהיא ממש מגניבה. זה חליפה של איש חלל, וכן, בואו נמשיך. טוב, קודם כל מה שאתם צריכים לעשות זה לקנות את את הכובע הזה שהוא כזה, תראו שהוא נקרא ככה, כזה ווייט רטרו, ואתם צריכים חליפה כזאת. אז כן, בואו נמשיך. קודם כל בואו נעשה סתם, זה גם חליפת מדרים. אתם צריכים ללכת לחנות בגדים, ללכת לטופס. אחרי הטופס אתם יורדים עד שאתם מגיעים למספר 12, במספר 12 אתם יורדים וקונים את זה, תחליפת טבק הלבנה. אחרי שקניתם את זה אתם צריכים גם לקנות את הכובע הזה שהראיתי לכם. אחרי שקניתם אותו, איפה קונים את הכובע הזה? קונים אותו פה בחנות החפשות, תקנו את הכובע הזה. ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת הביתה. ואני אלך לבית, והגענו הביתה, ועכשיו מה שצריכים לעשות זה לעלות לבית. בוא נעלה. עכשיו זה עולה לנו. עכשיו שאתם צריכים לבית, אתם צריכים ללכת למצלמה הזאת, למשקפת, אבל תעשו את הטריק הזה, אתם הולכים אליה, אתם עושים חצי ימני ואז מהר על הטאצ'בורד. תראו, אתם לוחצים, זה לא עבד לי כל כך. רגע, בוא נעשה את זה שוב. צריכים ללכת ככה וללחוץ על הטאצ'בורד. עכשיו אתם הולכים לסטייל, לאקססוריז, אתם הולכים לכאן, משנים את הכובע לזה. עכשיו אתם הולכים ותראו, עכשיו יהיה לכם את המסכת טבק. ועכשיו בוא נלך לשמור אותה. אצלי כבר שמורה, אז אני לא צריך, תלכו לשמור אותה. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה לרדת, ללכת שוב לחנות בגדים. אני אלך לחנות בגדים. נתאם שנייה רגע. ועכשיו בוא נלך לחנות בגדים שוב. הגענו לחנות בגדים, ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה, אחרי ששמרתם את החליפה, אבל אתם צריכים ללכת לטופס שוב. רגע, אני רק שוב אשמור את החליפה הזאת למקרה חירום. זה, אני אשמור אותה כי שכחתי לשמור. טוב, מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה לרדת למטה עד שאתם מגיעים למספר 8. במספר 8 אתם צריכים לקנות את החליפה הזאת, וקניתם. ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות אחרי שקניתם, ללכת לצאת בחנות. אני אלך לאופנה שלי. ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת למועדון כאן של הבחורות הערומות, בלי להגיד את זה, ויאללה בוא נעשה את זה. טוב, אחרי שהגעתם אתם צריכים להיכנס לתוך המועדון. להיכנס לתוך המועדון, לחכות פה. עכשיו אתם צריכים ללכת לסטייל, ללכת לחליפה ששמרתם. בוא נלך לזה. עכשיו אתם צריכים ללכת אחורה. נלך נצא מהמועדון, ותראו מה קרה. נשמר החליפה, הצינור עצמו נכנס לתוך החליפה. עכשיו אתם צריכים ללכת לחנות בגדים הזאת, חובה ללכת ברגל, אסור להיכנס לאופנה או לאוטו, חובה ללכת ברגל. נלך לשמור את החליפה.
חובה אבל ללכת ברגל צופי יוטיוב. בוא נשמור. רגע. ושאמרתי, טוב צופי יוטיוב, מקווה שנהנתם. נתראה בפרק הבא, שימו לייק וסאב אם אהבתם את הסרטון, ויאללה ביי.